אנו מגישים רגעי קסם, רצף של ישנים ואהובים. רגעי קסם, עורכת אליזה דיסטניק. דרדרת שרוב אוהדיה החליטו לעשות מעשה יוצא דופן. הם הקימו קבוצה משלהם, מתחרה, הפועל קטמון. כל אחד שם כסף, 1,000 שקל למניה, ובתמורה קיבל הרבה יותר מכדורגל טוב. ישראל רוזנר מבקר במקום שמזכיר לכולנו על מה ספורט אמור היה להיות באמת. תסתכל מאחוריך, תסתכל. 5,000. מה זה? 5,000. 5,000? לא רוצים שנשחק בטדי, 5,000. איפה נשים אותם? איפה נשים אותם? תגיד לי אתה. הייתם מתחילים סיפור על כדורגל שיש בו הכל חוץ מכדורגל. תשמע, אני מתרגש, פשוט מתרגש, הפשט יבש, אני מתרגש, אני רואה את זה, תאמין לי, אני מוצף לגמרי פה, אדם מרוכז כל כך אפילו מה קורה פה במשחק. המשחק הזה הוא אמנם באצטדיון טדי, אבל על המגרש לא תאמינו שתי קבוצות מליגה א'. הליגה הרביעית בחשיבותה, מתחת לליגה הארצית, שמתחת לליגה הלאומית, שמתחת לליגת העל, ובכל זאת, כל כך הרבה אמוציות. רגע, רגע, אני רואה גול, רואה גול. אתה היית יושב פה, אתה היית קטן, כזה קטן. אני הייתי פה. אני גם הייתי פה. למעלה, איך היה סיבוב? אני גם הייתי פה. אבא שלי, עם כל המשפחה שלי. שלום, אחי. מה אתה אומר? כן? אצלנו אתה הולך את זה, אחי. אצלנו, אנחנו בן העדן, אחי. אנחנו על גג העולם. רגע, שאני אבין, אתם הפועל ירושלים, אתם הפועל קטמון ירושלים. זאת החלוקה. לא, אנחנו היום, בגללם, אנחנו נקראים הפועל קטמון מבשרת ציון. כל שני וחמישי הולכים להתאחדות. מה זאת אומרת? בוכים בהתאחדות. אני מציע שנתחיל מההתחלה. מה נשאר שלנו? בהתחלה הייתה הפועל ירושלים אחת. הקבוצה היה מגרש עירוני בשכונת קטמון, והיא אפילו זכתה בגביע בשנת 1973. אבל בתחילת שנות ה-80 באה הנפילה. המגרש נמכר לחברת חפציבה והפך לנדלן, והקבוצה התגלגלה לידי שני אנשי עסקים, ססי ויונה. תחשוב על אישה מוכה שעשר שנים הבעל שלה מכיר, תמיד לא עושה, ויום אחד היא קמה ועוזבת, ואני לא יודע מה, כן? אבל קמה ולוקחת את הגורל שלה בידם, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. עד כדי כך? כן. בתוך שני עשורים הידרדרה הגאווה האדומה אל מעמקי הליגה השלישית, והקבוצה היא שקעה בחובות. אני לא יודע מה יהיה ירושלים. יש רק הפועל ירושלים אחת טיפור. קוראים לה היום ככה, מחר יקראו לה אחרת. יש רק הפועל ירושלים אחת, היא כאן. גם שנה שעבר, כשהיו לנו משחקים קשים, נגד לוד וזה, לא אומר, הבאנו קהל, אבל לא ככה. מה זה לנו? להפועל ירושלים. להפועל ירושלים, תשמע. אני יודע, להפועל ירושלים גם. זה הפועל ירושלים. עזוב את השם. בתחילת השנה הזאת, אחרי שניסיונות הבראה שונים כשלו, התפצלה קבוצת האוהדים של הפועל ירושלים לשני מחנות. מיעוט נשאר עם קבוצת האם, הרוב עזב לטובת ניסוי מהפכני. הקמת קבוצה חדשה שבעליה הם האוהדים עצמם. הפועל קטמון ירושלים. דני, הפועל ירושלים שלך זה לא הפועל ירושלים, דני. לא מצטער להגיד לך. הפועל ירושלים שלי זה הפועל ירושלים ברף, בגמר גביע המדינה נגד הפועל תל אביב, זה הפועל ירושלים. בגמר גביע, בחצי גמר, זה הפועל ירושלים. שבוע שעב, לפני שבועיים, באצטדיון גבעת רם, זה הפועל ירושלים, דני. זה הפועל ירושלים. עם ילדים קטנים, עם משפחות, זה הפועל ירושלים. עם אהבה, עם אמונה, עם דרך. הנה משחק הפתיחה של הקבוצה החדשה באצטדיון האוניברסיטה לפני כחודש. יותר מ-2,000 איש באו אז כדי להזדהות. אתה מתחבר לאנשים שאיתך, לחברים שלך, לאלה שגדלת איתם. הם נעלמו כולם. אתה פתאום מרגיש שייך, אתה פתאום מרגיש שאתה מישהו. לא מה שהיית בא לטדי, כלום. אתה מכיר אף אחד, הכל צעקות, כללות. אתה רק בא להוציא את הצבים שלך. מי צריך את זה? תראה איזה אושר כאן. תראה אותי. אושר גדול. אני פשוט מאושר שאני כאן ושהגעתי לרגע הזה ואני לא מצטער, לא מצטער.
אז מה בעצם העניין? איך פתאום אלפי אוהדים מחליטים לעזוב את הקבוצה שלהם, אבל ממשיכים להיאחז בסמל ולא להרפות? האם זהו סיפור של שנאה, או אולי נקמה, או פשוט געגוע לעולם שכבר נעלם? הכי קל היה לוותר. והצעד הזה שעשיתי זה... בטח תשאל למה עשיתי אותו. מבחינה רגשית, הם הרגו אותנו, הקבוצה הקודמת וההנהלה שלה. הניקור ממנה היה כבר בלתי נסבל מבחינתי. היום זה הפעם הראשונה, מאז ימי אלי בן רימוש, שאני מחכה לרגע שיתחיל המשחק. אני מחכה לשריקת הפתיחה. הרי אוהד כדורגל, המצב הקיומי שלו זה פסיבי. הוא רק פסיבי, הוא פסיבי, אז אתה עומד ואתה מקלל ואתה מתעצבן וזה, אבל תכלס אתה לא עושה כלום. אתה חוזר הביתה מבואס, אוכל את הלב. ואנחנו הפכנו את זה, הפכנו את זה, אין יותר פסיבי. הם צחקו עלינו, שני החבר'ה האלה, בעשר שנים השתינו וירקו עלינו, וחשבו שהם יכולו לעשות לנו הכל, והם עשו לנו שבוי. הכל. וברגע שהתחיל הדבר הזה, הראינו להם מה שנקרא אצבע משולשת באבו אבו. אחרי היום הזה, הכל ירושלים מסגרת. אחרי היום הזה, הכל ירושלים מסגרת. פעם ראשונה שאני מביא אותו. נמנעתי מלהביא אותו. זה חלום, זה חלום. מה שהולך פה זה... זה אין בליגת על, אין ככה, אבל. בליגת על. ואנחנו, לאט לאט, אנחנו נעשה אימפריה. יצרנו התלהבות הרבה יותר מ-9,000 אוהדים הנוכחים של הפועל, אלא עשרות אלפי אוהדים פוטנציאליים. כבר יצרנו שטח משוחרר מרכושנות צינית, ושטח משוחרר מגזענות, שטח שמתחשב בקהילה, שטח שמתחשב באוהדים הדתיים, שטח שמתחשב באוהדים הערבים, שטח שגורם עושר לילדים. לא יכולתי להביא ילדים, לא יכולתי להביא, ילדים לא באו, כן? זה כבר ניצחנו. הרעיון הוא פשוט ומיושם גם בקבוצות פאר כברצלונה וריאל מדריד. הקבוצה היא של האוהדים. אנחנו היום מותג, אנחנו היום דבר ש... ברצלונה, תסתכל ברצלונה הגדולה. איך עושים זאת? מקימים עמותה ומוכרים את מניותיה בשוק. כל אוהד שקונה מניה, יש לו חלק בהפועל קטמון המחודש. אתה רואה מה כתוב כאן? מנוי מייסד. אתה מייסד הפועל קטמון. עכשיו זה נותן לך כניסה לשני אנשים, אב ובנו. אוקיי? שניים ושניים. בסדר? עכשיו בואו נמדד את הפרטים. כמה זה כל מניה כזאת? כל מניה כזאת, 1,000 שקלים. הנה, זה 1,000 על מניה אחת. הנה, נתן לי 1,000. תספור אותה. כמה מניות יש לך? 3 מניות, 3,000 שקל. 1 לי, 6 למשפחה. 4,000 שקל. 1,000 שקל. 1 והבן שלי אחד. 1 ועוד 1 הייתי לחבר נישואין. 9. 9,000 שקל. כ-700 מניות נמכרו לאוהדים, מה שגרר מיד אנשי עסקים ופוליטיקאים להשקיע גם הם בקבוצה. אז מה הביאו לך? הם מפנקים אותם, אחי, מפנקים אותם. כששיתנו גולים, אנחנו עושים הכול. הם יצרים פגישה עם בנק גדול, והם... חייבו על 200,000 שקל. תפל. כאילו, אני ניסיתי בשיא הצניעות להגיד להם שזה לא מספיק, וכנראה שזה יגדל למשהו כמו 300,000 שקל לפחות. יותר מ-2 מיליון שקלים כבר נאספו. תפל לכם מה לעשות עם הכסף? 9,000 שקל? מה זאת אומרת? יש לך משהו יותר טוב לעשות ב-9,000 שקל? אנשים לוקחים את גורלם בידיהם, מגשימים חלום. תראה מה זה עושה לכולם. תראה איזה התרוממות, אתה יכול לקנות את זה ב-1,000 שקל? את מה שזה עושה לכולם, את הרגשות, את האהבה, את המוטיבציה, את ההתרגשות. מה זה 1,000 שקל? לדעתי, תראי, זה החלום הרטוף של כל אוהד כדורגל בכל העולם. להיות מעורב במה שקורה בקבוצה שלך. אבל יש גם בעיה בסיפור הזה. קוראים לה הפועל ירושלים. במועדון המקורי אמנם כמעט לא נשארו אוהדים, אבל מנסים לשדר עסקים כרגיל, כאילו אין קטמון. בינינו שום יריבות, ואין בינינו שום שנאה, ואין בינינו שום תחרות. הם טוענים שהם הפועל ירושלים האמיתי. אז מה? לא בסדר. האמת היא שאני טוען שאני מנצ'סטר יונייטד האמיתית. בעיה שלי, שזה עדיין לא הפועל ירושלים. זה קבוצה אחרת, שזה קבוצה מאומצת, כן? זה עדיין קבוצה ש... זה לא הפועל ירושלים? זה לא הפועל ירושלים. לא, זה לא הפועל ירושלים. אם היו מכירים... רגע. זה הפועל ירושלים או לא? זה אבא של הפועל ירושלים. למה? שחקני עבר. כן. אומרים לך, זה מה שפיללנו, מה שאמרנו, אוהדים, אתה לא יכול לשקר את האנשים שביציע. חזרה למשחק בטדי, הפועל קטמון נגד עירוני קריית מלאכי. כבר אמרנו,
ליגה א'. הוא ראינו. קיבלנו את זה. לא נורא, לא נורא. ביטל שניים עכשיו. יש דברים שלא נשלטים על ידי כסף. במובן הזה הפכנו את סולם הערכים, לסולם הערכים שאומר קודם כל הישגיות, קודם כל ניצחונות, קודם כל עושר בעין, לסולם הערכים שאומר קודם כל זהות, קודם כל קהילה, רק אחר כך יבואו הישגים. ואם בכל זאת מעניין אתכם איך זה נגמר, 4-2 לטובת האדומים. אנו מגישים רגעי קסם.